חזור ושנו כאשר הוא אומר שרוסיה מתנגדת ולא מקבלת את הקיצוניות הלאומנית. למרות שבמידה רבה הוא גם נבנה מהכוחות האלה, נכון? אלה כוחות שחלקם תומכים בו. הוא בונה רוח לאומית, מה שהוא קורא פטריוטית רוסית. בשוליים יש דברים נוספים. עכשיו צריך לקחת בחשבון. הגורמים האלה הם קטנים מאוד, בעיקר הם מכוונים נגד האחר והזר שברוסיה. כולל היהודים? בעיקר זה קפקזים, עובדים מאסיה התיכונה, פה ושם יש גם ביטויים אנטישמיים, אבל בסך הכל השלטון לא נותן להם להתפתח ומגנה ופוגע במידה ויש גם קצת אנטישמיות. עכשיו אנחנו ראינו כאן בישראל בשנים האחרונות תופעות של כנופיות יוצאי רוסיה שמבצעות מעשים שעל פניו נראים כמעשים נאו-נאצים, מכים יהודים, מכים... זה חלק ממה שאני אמרתי. יש משהו ממה שקורה שם שמיובא גם לכאן, לארץ. המגמה היא כנגד האחר והשונה. אם אתה מאמץ את הרוח הפטריוטית הרוסית, אז אתה נגד עזרים. עזרים הם יכולים להיות גם הרוסים הקפקזים, שהמוסלמים שלא נתפסים ככה, גם עובדים זרים. דבר שני, השלטון הרוסי מגנה פשיזם בדרך כלל כיום באוקראינה. כי באוקראינה יש נטיות נאו-פשיסטיות, פשיסטיות ונאו-נאציות, במיוחד במערבה של אוקראינה, ולמעשה חלק מהתעמולה הרוסית היא להאשים את מה שקורה באוקראינה כהשפעה של התנועות הנאו-פשיסטיות או הנאו-נאציות. מצד שני, אנחנו רואים שהכוחות אולי הפשיסטים ביותר ברוסיה, אולי הלאומניים ביותר, הם אלה שמוחים או נלחמים, נאבקים נגד אוקראינה. לא, נגד אוקראינה כיום כל רוסיה לוחמת, אתה מערבב קצת את המושגים של לאומיות לגבי לאומנות קיצונית. כנגד הכוחות באוקראינה זה חלק מהלאומיות הרוסית, מחלק זה להיות אזרח רוסי, אז אתה מתנגד למה שקורה באוקראינה. פרופסור ברוך גורגורביץ', אתה היית מודאג מביקור של להקה כזאת בישראל, בעלת אופי כזה? אני מוכרח להודות, בפרסיה אני לא מכיר את הלהקה הזו, אבל צריך שוב להעמיד את זה בפרופורציות. אם זו להקה אנטישמית, נאו-פשיסטית, אז צריך לשקול את זה. מבחינה רוסיה, רוסיה כיום היא לא מדינה אנטישמית, היא לא מדינה פשיסטית, היא מדינה אוטוריטטיבית. יש בה גם בפרלמנט אלמנטים לאומנים קיצוניים כמו ז'רינובסקי, שהוא דווקא יש בו אותם יהודי. אבל זה אתה אומר, זה לא מייצג את רוסיה בכללותה. פרופסור גורגורביץ', ברוך גורגורביץ', תודה רבה על השיחה הזאת.